הגמרא מסבירה לנו את המשנה. המשנה כמו שהיא, יש לה מובן אחר, והאמת שלה מכוונת המשנה היא תתבהר בגמרא. במשנה כתוב ככה, רב יהודה אומר, בודקים אור י"ד בליל י"ד ובי"ד שחרית ובשעת הביאור. זאת אומרת, לפי רב יהודה צריך לדאוג שלוש פעמים. למה צריך לדאוג שלוש פעמים? לפי איך שקראו כאן, קשה לנו להבין, אבל זאת אומרת, מין תקנה כזאת שאולי לא בדק טוב בפעם הראשונה, פעם שנייה ודאי יבדוק. ימצא דברים שלא בדק אותם, זה ככה זה, תדעו לכם. מנהג הספרדים לאכול אורז בפסח, לא כמו מנהג אשכנזי. למה אנחנו נוהגים להחמיר, לא אוכלים אורז, לא ייכנס בזה. על אורז לבד עוד הייתי יכול להשלים עם זה, כי זה דומה מאוד, כי הרבה חמנו רואים מה שזה גם חמץ. זה גם כן, יש בזה גלוטן, רק מדג פחות מחיטה. המקום שיש בו גלוטן זה גם באורז. לכן יש הרבה חמנו מסובר שזה חמץ. אנחנו לא פוסקים ככה. אז הספרדים אוכלים אורז בפסח, אבל יש להם תקנה. הם בודקים את זה שלוש פעמים. אולי יש שם גרעיני חיטה. לפעמים היה בתור שדה, גדלו גם פיתים. הגרעינים שלהם התערבו באורז, ולכן הם בודקים שלוש פעמים. זה כאילו מזכיר לכאן את המשנה. לפי אשר הפשטות המשנה, זה לא קבל, הגמרא מתקנת את הדברים, אבל לפי הפשטות של הגמרא, לפי אפשר היה ללמוד את המשנה בלי הגמרא, אז היינו צריכים לומר שצריך לבדוק שלוש פעמים, כדי להיות בטוח שהבדיקה הועילה ולא טעה. ומצאנו דבר כזה, וגם יש כל מיני תקנות של שלוש פעמים, אנחנו אומרים, מותר לך, מותר לך, מותר לך שלוש פעמים. אנחנו, וגם מתי אנחנו עושים שלוש פעמים דבר לבדוק, להיות בטוח, אני לא נזכר עכשיו אם יש דבר כזה. אבל אולי בגלל שחומרה של פסח, רק אני יכול לדמות את המנהג הספרדי שבודקים את האורז, הם בודקים את האורז שלוש פעמים, כדי להיות בטוח שלא נשאר גרעין. יש אולי בהכשרה של הדם, של להוריד את הדם, אנחנו טוענים את זה כמה, שותים את זה כמה פעמים. כי גם שם יש את המושג הזה, שאולי בפעם ראשונה לא יורד כל הדם, אנחנו שותים את זה שלוש פעמים, אז כאילו להיות בטוח. יש מושג כזה, של, כמו באורז, או כמו בשליפת הבשר אחרי הבלחתו. עכשיו נראה כאן את המסקנה. החכמים אומרים, לא בדק אור י"ד, אז יבדוק בי"ד, לא בדק בי"ד, יבדוק בתוך המועד. צריך לבדוק בתוך המועד, אפילו ביטל, שכאן לא יבוא ויבהל ויבצע, אבל הוא חייב לבדוק. מה זה בתוך המועד? נראה רש"י עוד מעט ותוספות. מה זה בתוך המועד? לא בדק בתוך המועד, יבדוק לאחר המועד. כתוב פה חידוש. חידוש גדול מאוד. וכאן ראיה לכאורה לשיטת התוספות, שכל הבדיקה היא שמא יבוא לאוכלו. אחרי פסח אין איסור בל ייראה ובל יימצא, אלא מה הבדיקה? בגלל שאסור לאכול את החמץ הזה, צריך לעשות בדיקה, בגלל שיכול להיות שהוא ישכח ויאכל מהחמץ הזה, והחמץ הזה אסור מדרבנן, כי יש תקנת חכמים שחמץ שעבר עליו הפסח ולא מראו אותו, לא מראו אותו לגוי, אסור לאכול אותו. אז תקנו ככה לאחר המועד, לאחר אלפי החג. ומה שמשייר הניחנו לצנעה כדי שלא יצא דיבה אחריו. זהו. מה שמשייר בלילה לצורכו, שיוכל בלילה וגם בבוקר יאכל את זה, זה נראה שזה יעשה בדיקה, הכוונה שלא יבוא עכבר ויטול בפנינו ויצטער בדיקה. אמרנו בימינו, זה הרבה פחות חשוב להניח אותו בצנעה, כי אין לנו עכברים בבית. ובכל זאת, אם יש ילדים קטנים, זה יכול ליצור גם כן בעיה שילד ייקח, תינוק ייקח את זה ויפזר את זה. רש"י בתוך המועד, אומר רש"י לא פירש חג, המועד, בדרך כלל, מה זה מועד? חג. אז הכוונה לא חג בפסח. רש"י אומר,
מה זה במועד, בתוך 60 שהוא מועד אביהו, לאחר המועד משש אותו מעלה עד שתחשב. אולי זה ראשי לשיטתו, לא רוצה להגיד אחר המועד אחר פסח. למה? כי ראשי לומד זה בגלל בעלי ראה בעלי מצא, אחרי פסח אין בעלי ראה בעלי מצא. כך אני חושב שאולי ראשי בכוונה למד, כמו שזה מה שתוספות באמת מאיר כאן. זה התוספות מאיר שלמה ראשי לא רוצה לפרש מועד חג, אחרי החג, כי לפי שיטת ראשי, כל הבדיקת חמץ לא יבוא בעלי ראה בעלי מצא. ולא בגלל שמים ולא אוכלו, אז למה אחרי פסח צריך לבדוק את זה? מה אכפת לי? אין כבר בעלי ראה במצא, יש רק איסור דרבנן שלא יבוא לאוכלו. זה מה שתוספות גם כן כאן מאיר. אני מנסה להבין גם את הראשי, אבל התוספות אומר את זה מפורשות. התוספות אומר מפורשות שראשי לשיטתו לא יכול להסביר את זה לאחר המועד, לאחר הפסח, אז הוא כאן מפרש פירוש שהוא לא מקובל, אלא פירוש די דחוק, להסביר מועד הכוונה זמן בדיקת חמץ, והכל בתוך הפסח, כדי שיהיה סיבת הבדיקה שלא נבוא בעלי ראה בעלי מצא, ולא סיבת הבדיקה שמה יבוא לאוכלו. אבל לפי התוספות אומר שפשט המשנה כפשוטו, ראיה חזקה מאוד התוספות, שבדיקת חמץ זה גם לא רק בגלל בעלי ראה בעלי מצא, אלא גם שלא יבוא לאוכלו. ולכן אומרת לנו המשנה שאחרי המועד צריך גם כן לבדוק. למה? זה מה שתוספות כאן אומר. פירש וקוטרס בשעה שישית וקשה. אומר תוספות בעצם, מתוך הלשון זה לא הולך. למה? רב יהודה אומר שאתה ביור, וחכמים מחליפים את הלשון, זה לא יכול להיות. אלא בתוך המועד הכוונה מתחילת שבע עד סוף הפסח בחג. ולאחר המועד גם יבדוק. למה יבדוק? הרי אין בה איסור בעלי ראה במצא אחרי פסח, כדי שיתערב לו חמץ של איסור בשל היתר ויאכלנו. אבל רש"י שלא רצה לפרש, כן, מפני שפרש במשנה שבודקים שלא יבוא בעלי ראה, אז הוא לא יכול לפרש ככה. אז טוב, זה המשנה. אז עכשיו, מה איתם בדרב יהודה, איך אנחנו, עכשיו הגמרא מתחילה עדיין לפי ההבנה הראשונה, שזה שלוש פעמים צריך לבדוק. מה הייתה בדרב יהודה? למה צריך לבדוק שלוש פעמים? הבחיז דבר והוא נעמוד הבועל כנגד שלוש השבתות שבתורה. מצאנו רמז בתורה, כי כתוב בתורה שלוש פעמים להשבית את החמץ. לא יראה לך חמץ ולא יראה לך סור. שבעת ימים סור לזה בתכם. היה ביום ראשון להשבית את זה בתכם. אז ככה ניסינו להבין את המשנה כפשוטו, וכמו שאמרתי לכם, כדי להיות בטוח שהבדיקה הייתה בדיקה טובה, אנחנו עושים את זה שלוש פעמים. לפי עכשיו, איך שהבנו, אברהם אמר, לא, זה לא נכון. והייתי רב יוסף, רב יהודה אומר, כמו שלא בדק שלוש פעמים, יש ממנו בודק, אנו מכאן ואנחנו דפליגה, זה מחלוקת אחת לגמרי. אבל זאת אומרת, אחי, מייתי רב יוסף, רב יהודה בן כל שלא בדק וחש השם פרקים ונשמי לא בודק, אנו בשלא בודק דפתיקי. ככה. אלא רב יהודה נמי אם לא בדק כמה, לא רק שכוונה שזה לבדוק שלוש פעמים, אלא רב יהודה אמר, אם הוא לא בדק, אז יש לי שלוש זמנים. אחד זה בלילה, אחד זה בבוקר, אחד זה לפני הביאור. ויותר לא. שוב אינו בודק. פה צריך להבין מה רבי יהודה אומר. בוא נראה, מה אומר רבי יהודה? לא לבדוק בפסח. על מה מדבר רבי יהודה? ביטל או לא ביטל? מה אתם אומרים? עשה ביטול חמץ או לא עשה ביטול חמץ? אם הוא לא עשה ביטול חמץ, זה דאורייתא לך, הוא חייב לבדוק. אני סבור שרבי יהודה מתכוון רק אם לא ביטל. רק אם ביטל, סליחה. רק אם ביטל, שכאן זה רק דין דרבנן, שמא יבוא לאוכלו, או חשש שמא יהיה בעל יראה בעל מצא ולא לא ביטל בלב שלו, אם זה רק חשש, אז פה הוא אומר, יש חשש אחר, שמא יבוא לאוכלו, ימצא חמץ ויאכל אותו. אנחנו חוששים שמא ימצא חמץ ויאכל אותו, אבל אם יש לו חמץ ודאי בבית, או שהיה חמץ ודאי בבית, והוא לא יודע, אז יש חזקה שיש חמץ בבית, אז אני חושב שהאיסור הזה, שמא יבוא לאוכלו,
לא פותר אותו מלבטל את לדאוג את החמץ. אני רוצה להגיד שפה מדברים הכל, אבל יש לי בעיה, כי הביטול, אולי חסר פה משהו, ביטול, אני אראה לכם את הדבר, אז תבינו מה מפריע לי כאן. אני רציתי לומר בפשטות את הגמרא שכאן מדברים אחר שהוא ביטל. אבל אני לא יודע, כאן בדף 12, ראיתי תוך רגע ל-12. אמר רב יהודה אמר רב, רבע היה תחתון, יש נקודתיים. אמר רב יהודה אמר רב, הבודק צריך שיבטל. זאת אומרת, מצד המשנה מספיק בדיקה. והרב יהודה אמר רב אמר, לא, אל תסתפק בבדיקה, אלא אנחנו חייבים אותך גם לעשות ביטול. אבל מצד הדין האמיתי, מספיק בדיקה, עשית את שלך, בדקת, לא צריך לבטל. אבל אם כך, אז יש לי בעיה. רב יהודה פה בודקים ולא מבטלים, אז קשה לי מאוד, איך יכול לסמוך על זה? אם היה בבית חמץ בכל השנה כולה, הר"ן אומר שמהתורה חייב לבדוק את המקומות ששם את החמץ, את המזנון, את כלי המטבח, איפה ששייך תמיד חמץ, המגירות של החמץ, כל זה. אז בגלל שם יבוא לך לא יהיה, פטור מלבדוק, אני לא חושב. אז לכן יש לי כאן קצת קושי. אז אני צריך להוסיף פה מילה, שפה מדברים אחר שהוא ביטל. או שאפשר להגיד בדוחק, שכיוון שחכמים אסרו עליו לבדוק, אז עכשיו זה כאילו פטרו אותו מהחיוב של התורה. אחרי שחכמים אמרו, אל תבדוק, אולי אתה תיכשל, אז אנחנו מעדיפים שלא תעשה את הבדיקה הזאת, אנחנו אסרנו עליך עכשיו לעשות את זה. אתם מבינים מה שמפריע לי פה? השאלה שלי פה בפשט ברב יהודה, אני לא יודע, לא כתוב פה, לא ברש"י ולא בתוספות. מה הרב יהודה דיבר? לא בדק. אז מה הכוונה לא בדק? השבית את זה בביטול? זה רק בגמרא המצאנו שחייבים. זאת אומרת, בתקופת המשנה לכאורה, אם אתה אומר בדיקה, רק בדיקה, זה מה שאני מחייב אותו ולא יותר. ואני לא מחייב אותו לבטל. רק באו החכמים אחר כך ואמרו, עד אנחנו נפתור את הבעיה יותר טובה, אם נעשה גם ביטול, כי זה לא מחייב כלום, רק לבטל את זה. אתה תרוויח את הספקות, מה שכבר אומרת, שם יוצא גוסקה יפהפייה. אבל מצד המשנה לבד, החכמים הסתפקו בבדיקה, לא חייבו אותך גם בביטול החמץ. אז תמו עליי. רבי יהודה אומר שלא יבדוק בפסח את החמץ. אולי יבוא לאכול על מה יש. אבל יש לו בעיה יותר חמורה עכשיו, שהוא עובר ובל יראה, אולי. צר לי שאני כרגע אין לי פתרון. אני מוכרח להגיד, לפי ההיגיון שלי, שרבי יהודה מדבר לאחר ביטול. שזה רק ספק דרבנן, והספק דרבנן אומר יותר טוב שלא תעשה את זה, חיוב דרבנן יותר טוב שלא תעשה את זה, למה? בגלל שאתה עלול לקשל באכילת חמץ, וזה יותר חמור, זה כרת, זה איסור תורה, וכל זה רק מצווה דרבנן. ככה אני הייתי מפרש את הגמרא. אף על פי שזה קצת דחוק, וחסר קצת את זה בגמרא, הפרט הזה. שצריכים להתנות ולומר, אבל כיוון שזה בכך לא להלכה רב יהודה, אז לא כל כך אכפת לי כרגע איך הפירוש ברב יהודה. אז אני אפרש שני פירושים. פירוש אחד אני אפרש שרב יהודה מדבר כאן אחר ביטול, וזה רק ספק חיוב דרבנן, אז באו חכמים אמרו, במקום לקיים את מצד דרבנן,
אנחנו אומרים, אל תעשה את זה כי יכול להיות יותר גרוע. אתה תמצא את החמץ ואת הרבה, אולי תקשה לו. זה דבר אחד. דבר שני, אפשר לפרש ככה. יש מי שאומר, אפילו אם אדם מצא חמץ ממש בפסח, אם זה ביום טוב, אומרים לו, אל תיגע בזה. אז שואלים, מה יהיה בא לי רואה, בא לי מצא. אומרים, חכמים אמרו לך שאתה לא יכול לעשות כלום, אז התורה פתחה אותך, אתה לא, זה לא נקרא שאתה עובר בירה. כי חכמים סגרו לך את הידיים, אתה לא יכול לעשות כלום. וכנת חכמים, ברגע שחכמים אמרו לך, אל תעשה, אז זה כאילו פתרו אותך, אז גם לגבי התורה זה מועיל. כי אתה נמצא כעת בבית סוהר של חכמים. ברגע שיש מצוות חכמים לא לעשות, אז אתה פטור מלעשות, ואז התורה גם כן מתחשבת בזה. יש דבר כזה לגבי בפוסקים. אז אני יכול להשתמש בשני פירושים פה. או פירוש אחד שבאמת לא ביטל, כמו שפשטות המשנה להיות שהכל מסתפקים בבדיקה, אבל רק בדיקה לפני פסח, בדיקה בתוך פסח, אסור שמה הוא לא אוכלו, ואז אני מפסיד, בלי רואה, יש לי בלי רואה, אז אני אומר לו, אם חכמים לא נותנים לי, אני פטור. לא מרשים לי לעשות כלום, אבל אני פטור מלעשות. או שאני אומר שבאמת צריך לדחוק ולפרש, שפה מדברים במקרה שביטל, ואז זה בסדר. אז רק ספק דרבנן, לא ספק דרבנן, רק מצוות דרבנן, וכנגד מצוות דרבנן, אני אומר אותו פטור. זה שתי הדרכים לפרש את הגמרא. ואני מוכרח להגיד את זה מעצמי, כי אני לא רואה את זה כאן באף אחד בפירושים פה. כן, אלא, נו הגמרא מדברת, פה מדברים בחג, עם כל הסיבה שרבי יהודה אומר לא לבדוק, הוא חושש שמא יבוא לאוכלו. למה? רבי יהודה, אם לא בדק כמה, לא שצריך לדאוג שלוש פעמים, אלא רבי יהודה אומר כמה, בלילה, אם לא בדקת, תבדוק בבוקר. אם לא בדקת בבוקר, תבדוק בזמן שהולכים לבית החמץ, אבל לא יותר. ככה בא כמפלגה. מר סבר, מכמה איסור האין, לפני שחל זמן האיסור, תבדוק. באתר איסור, הגיע זמן האיסור של חמץ, לא, למה לא? גזירה דיל מעט עליך במיכל מיני, יש כאן גזירה שמא יבוא לאכול ממנו. לכן אנחנו אומרים, עדיף שאל תבדוק ולא תבוא להיקשר אם תמצא החמץ. רבנן, סברי, לא גזרין. רבנן לא חוששים. למה? בוא נקרא את הרש"י, למה לא חוששים? תסתכלי את הרש"י. בהתחלה אמרנו, חשבנו שבאמת הוא דורש שלוש חיובים והוא מסתמך על הפסוקים, בגלל שהפסוקים מדברים שלוש פעמים להחמיר בחמץ, אז כנראה אנחנו תיקנו אולי את זה. שלוש השבתות, שלוש לשונות של השבתה, ראייה, מציאה, השבתה. עלמא במכאן ואין אחד הפליגה, ולא במידי החינא, לא חולקים כמה פעמים צריך לבדוק, אלא המחלוקת שלהם עם אחר כמה, דרבי יהודה לא מצריך שלא לבדיקות, אלא אחי כמה, או אור לבשר, או שחרית, או בשעה שישית. ורבנן אמרו לו, אם לא בדק בתוך המועד, לבדוק גם לאחריו. אפילו בתוך החג, כמו הזאת, זה נמרת נאחי באחד ושלושה פרקים. לבטר איסורה, לא יבדוק, למה, לגזרין הנדינו, עד ידי אסיק ואתן למי אחד מיני. זאת אומרת, יהודה סובר, אם הוא יבדוק חמץ, נמצא את החמץ, אז יכול להיות שישכח למה הוא הולך לבדוק, והוא יאכל את זה. אז פה דיברנו אם יש חשש, יש ככה, נושא חשוב מאוד, אם אדם יכול לעבוד במקום שאוכל לא כשר. אם אדם מותר לו לעבוד במסעדה של גויים, בגמרא הזאת אנחנו נלמד שאסור, שמא יבוא לאוכלו. כי אדם טועם, כל הטבחים טועמים את האוכל.
לראות אם זה בסדר או לא בסדר, ודאי שאסור לו לבוא. יש עוד איסור שאסור להתפרנס מאיסורי המחלות. יש איסור בתורה, אבל אני מדבר חוץ מזה. וזה היה נוגע מאוד בצבא של הגויים. חיילים, היה להם שאלה תמיד, אם להיות במטבח או להיות בקרבי. צבא של הגויים, מה עדיף להם להיות. זה נושא חשוב. בדרך כלל יהודי לא הולך לעבוד בצדה של גויים, אבל לפעמים נקפא על האדם לעבוד, אם זה בצבא או בצורה אחרת, אז שם השאלה איזה דבר הוא צריך לבחור לעצמו. פה אנחנו רואים שיש גזרה מפורשת ששם יבוא לאוכלו, ולמה בחמץ בפסח אנחנו לא אומרים את זה, אז תסתכלו למה בחמץ בפסח אנחנו אומרים בסברה. תראו כאן את השורה הזאת, זאת אומרת, רק פה, זאת אומרת, כולם מסכימים שיש לגזור על האדם שלא יתעסק עם דבר אסור באכילה שמהם הולך לו, אלא הוא עצמו מחזר עליו לסופו, ואיך על כוח אל מיני? אנחנו רואים על הכל, מה שהוא הולך לחפש את החמץ בשביל לשרוף אותו. במקרה כזה אני לא חושב שישכח ויכניס לפה. רק פה, בחמץ, הם אמרו יותר טוב שכן יבדוק, כי אנחנו לא חוששים שיוכל אם ימצא את החמץ, בגלל שכל המטרה שלו לשרוף, הוא הולך לבדוק אז רק פה, אבל במקומות אחרים יש ממש איסור ברור להתעסק במחלות אסורות, או להיות סוחר. לא, לא, מי שעובד במסחר לא יכול למכור למסעדות גויים בית חרושת יין או דברים כאלה. חוץ מה שיין שעשו בנה, או שימורים, כל מיני מחלות אסורות אסור, משני סיבות. סיבה אחת, כמו שאמרנו, שאסור להתפרנס בדברים שאסורים במאכל, יש איסור מיוחד. חוץ מזה, יש חשש שהם יבואו לאכלו. אם הדבר לא ראוי לאכילה, צריך לבשל אותו, זה יכול להיות שמצד זה לא יהיה אסור. למשל, אם הוא מוכר בשר לא מבושל, אז יש את האיסור השני, מה שאמרתי, שבאיסורי אכילה יש דין תורה שלא לא, אסור לעשות ביזנס. אני מנסה למצוא אם יש מקום לאסור מצד האיסור אכילה ולא מצד שמא יאכל, ולא בגלל האיסור הכללי שאסור להתפרנס ממעשה של אוכל לא כשר. אני מנסה לחשוב מה יכול להיות אם סוכן של, לא, שמה לא נוגע באוכל, מי שתקבל הזמנות. להיות סוכן של בית חרושת טריפה, מקור לחנויות גויים מבתי חרושת של בשר טרף. הוא לא נוגע בבשר, אבל אז אין פה ודאי שמה יבוא לאכלו. יש פה רק את החשש השני, שאיסור של להתאנס בדבר אסור באכילה. אני מנסה לראות איפה אנחנו יכולים לאמץ את זה. זה רק נוגע לכאורה בחייל, שאם מותר לו לעבוד במטבח של בצבא, של גויים. השאלה, נגיד ככה, יש לי שאלה, כן שאלה אמיתית. אדם שמחמיר לא לאכול מהכשרים רגילים, הוא רק מחמיר לאכול מהכשרים טובים, מותר לו לעבוד במטבח כזה. מצד האיסור, אין איסור. השאלה אם אני צריך לחשוש שמה יבוא לאכלו, אם אני אומר שמה יבוא לאכלו, מה יש? אז אוכל אם עכשיו לא כל כך מודר, אבל זה קשה. פה, את הגמרא הזאת, אנחנו נצטרך ללמוד אותה, זה נוגע לך צבא יהודי דווקא. הצבא הישראלי, יש לו הקשר של רבנות, הוא מקפיד כל הזמן לאכול רק אשר מודרים. אם כדאי לו לעבוד במטבח, או לא. אם מותר לו לעבוד במדבר, כמו שהוא קיבל על עצמו לא לאכול הכשר רגע של הרבנות, רק הכשרים מהודרים של בדצים. אז אם מותר לו לאכול שם, אני מותר לו לעבוד שם, זה יכול להיות הגמרא שלנו אקטואלית במקרה כזה. אני צריך לחשוב עוד, אז לא הגעתי למסקנה, כי סוף סוף זה כשר. אז מה יש שיכול לחשב? זה לא טריף חלילה. אם זה,
לא, אבל זה כן נוגע בדבר אחד בשמיטה. הוא מחביר ביתר מכירה. אם מותר לו לעבוד, במטבח. הוא לא סומך על היתר המכירה, ממש לא סומך על היתר המכירה. לעבוד במטבח, בצהל כן סומכים על היתר המכירה, ברוב המטבחים, חוץ מהיחידות החרדיות יותר, שם לא סומכים על היתר המכירה, מביאים להם אוכל, לא היתר המכירה, שלהם מותר לו לעבוד. הגמרא הזאת היא כן אקטואלית לנו למעשה, בשאלה הזאת. אם מותר לעבוד במסעדה שסומכת על היתר מכירה, לא רק בצבא, אדם שהוא טבח, לעבוד בבית מלון, אדם שעובד בבית מלון, אני יודע שיש כאלה שהם עובדים בבתי חרושת של אוכל, ואת האוכל שלהם, של הבית חרושת הזה, הם לא אוכלים בבית. זה לא מספיק מהודר בשבילהם. אז איך הם עובדים שם? אז נצטרך לומר שיש חילוקים, הוא יצא לשאול את הרב, איזה חומרות לא צריך לחשוב שמה ייקשה ויוכל, איזה חומרות זה נקרא איסור גמור לגביו, כי הוא מחביר בזה, יהיה אסור לשנת לעבוד עליי באותו בית חרושת. פשוט פועל שעובד בבית חרושת שסוגרים על היתר מכירה. תראה שאלה מעניינת. ממש אקטואלי, כל שמיטה יש את זה. אם מותר לאדם לעבוד במקום שסומכים על היתר מכירה. מצד זה שמה יבוא לאכלו. מצד איסורי הנאה זה גם שאלה. אבל מה אפשר להקל קצת יותר? לא, צריך צריך מזה סוד הרבנן, לפי שלטו ודאי זה סוד הרבנן. אחורה זו שאלה שנראית לי כרגע על פניו, אבל בלי להתעמק, שבאמת יהיה אסור לאדם שמחמיר ולא סומך על היתר של הרבנות של היתר מכירה, לא יוכל לעבוד במקומות שסומכים על היתר מכירה, במדרכים כאלה. יש שם שם יבוא לאוכלו, אז שם הגזירה היא ודאי מצויית. טבח בדרך כלל אוכל טעים ממשהו ומשהו. כלומר זו סיבה בהחלט לחשוש לדברים האלה. אז טוב, זה נשאר לנו כרגע חומר לבאר, ומי שיצטרך לעבוד בשמיטה או בצבא, במטבחים או במלונות שסומכים על היתרים הרבה פחות ממה שהוא סומך בבית שלו, עליהם יצא לשאול רב, וזה נקרא דבר שראוי לא להחמיר, זה דבר לא ראוי להחמיר, כי החשש שמא יבוא לאכלו הוא חשש טבעי מאוד. וכל בסוגיה שלנו אנחנו רואים רחוק, שמא ימצא חמץ ויאכל אותו. רבי יהודה חושש עד כדי כך, שמא ימצא חמץ ויאכל אותו. אף על פי שהוא הולך וטורח עד כעת לצרוף את זה. טוב, אז בואו, רגע, אני מקווה שהבנתם את המרקט, את הסוגיה שלנו. רבי יהודה אומר, לא בודקים חמץ את הפסח. לא בודקים חמץ, למה? אולי ימצא חמץ, ואם ימצא חמץ וזה יהיה דבר טעים, הוא ישכח שהוא הולך לסחוף את החמץ ויוכל את זה. אז עדיף. זה אמרתי לכם שנראה לי בעיקר שזה רק אחרי שביטל. אבל אם תביאו שיטה שתסביר שזה אפילו לא ביטל, אז יש לנו מה להסתמך על מה שכתוב שם בשפת החמץ שמצא ביום טוב, יש שיטה במגיד משנה שמה, שכיוון שחכמים אסור עליו לטפל בזה, אז הוא פטור מי לטפל בזה, אבל כשיש כאן חמץ ודאי ויש כאן בלי רואה, אבל לא נקרא שאומר בלי רואה, כי חכמים לא נטלו, זה דיברנו קודם. עכשיו אנחנו לומדים מכאן לסוגיה שלנו, דבר ברור מאוד, שבדרך כלל, יש גזירה שמא יבוא לאוכלו, ואנחנו צריכים לראות כאן גם כן, אפילו פה, על תבואה חיה. אתם יודעים מה זה תבואה חיה? מי אוכל תבואה חיה? אני אכלתי בילדותי, הייתי אוהב, בתור ילד היינו כותבים שיבולים ומצצים את זה, אבל אדם נורמלי, לא, אדם מבוגר לא יאכל. אז פה אנחנו צריכים להבין, לא, אולי, טוב, האמת היא ככה, שבזמנם היו יותר רגילים לאכול את את הגרעינים של החיטה גם ככה. אני ניסיתי לאכול גרעין יבש. זה זכרתי מהילדות שלי, שאת התבואה הירוקה אכלנו,
אבל אם זה פרה, חיטה, או זה מה שגדל בסדר בחצרות שלנו, ראינו רבים לאכול את זה. אבל בדקתי פעם לראות לגבי הלכות, אם אפשר לאכול גרעיני חיטה יבשים, אפשר. לא טעים כאן, אבל זה אפשר, בגלל הברכה, כתוב בה, לא הבנתי את ה... כשלימדתי הלכות ברכות, הלכתי טעמתי זה בכוונה. גם אורס חי, הכל זה, כי שם היה כתוב את הברכה שאני לא הסכמתי, זה כתוב שאדמה אפילו, זה לא הסכמתי, זה לא אוכלים ככה אף אחד, בימינו ודאי שזה שהכל. רק שהכל, כי זה לא שאוכלים, אבל הלכתי לבדוק אם אפשרי בכלל לאכול את זה. לקחתי כמה גרעינים, והייתי, כן, אפשר, רק לא טעים. זה לא, זה לא נוגע, אז לכן אני יודע שיותר מזה. האטליזם מחוץ לארץ, בדרום אמריקה שוכנע בבשר, מתוך שעמום הם חותכים חתיכות בשר חי ואוכלים אותו ככה. זה לא בריא, כיוון שיש הרבה חלקים, לא כדאי. אבל הם אוכלים את זה, זה בקשר לגבי ההלכה של מוקצה, אם מותר לטלטל, הפריג'דר הפסיק לעבוד, אם מותר לטלטל את ה... בשר להעביר לשחרר. עכשיו אני יודע, נראיתי קצת, יש אוכלי בשר חי. כשאתה דחק, אם זה יפסק גדול, סומכים על זה.